שלום וברכה וערב טוב. בלימוד של סדר האותיות הגענו לאות שין. כידוע, בכל אות תמון כוח מסוים, האות מייצגת עניין בבריאה. וכשמתבוננים בסוד האות, ניתן ללמוד לחיי היום-יום כמה וכמה יסודות. האות שין מבטאת את כוח השינוי שקיים בעולם, היכולת להשתנות, היכולת לשנות. לכן השן נקראת שן מלשון שינוי, כי תפקידה לקטוש את המזון, לשנות אותו. האות שין עצמה נראית כמו שיניים, כמו מסרק. האות עין, שהיא כוח הראייה, יש לה רק זוג עיניים למעלה. אבל האות שין, יש בה את המבנה, את הצורה של המסרק, כמו שיניים. בדרך כלל, איך ניתן לשנות בעולם הזה כל עניין חומרי? יש שני מסלולים. או על ידי שבירה וקטישה, או על ידי חימום. כשמחממים דבר, מבשלים אותו, אפשר לעדות את המים, אפשר לרקח חומרים שונים. באות שין יש את שני אלה, גם את המבנה של השיניים, וגם היא נראית כצורה של שלהבות אש שעולות כלפי מעלה. לכן באמת בתורת הסוד, האות שין שייכת לספירת גבורה של דינים וחוזק. האש שייכת לגבורה, לעוצמה. כדי להשתנות צריך גבורה. הרי כל אדם רגיל למה שהוא רגיל, וקשה לו לשנות את ההנהגות, לשנות את הדרכים, לשבר את מידותיו. אנחנו נתבונן בעזרת השם מבחינה מעשית, כיצד ניתן להשתנות לטובה. התחושה הטבעית של כל אדם, יש לי את ההרגלים שלי, זה אני, פתאום להתחיל לחייך לאשתי, 4 שנים הוא לא חייך לאשתו. פתאום אומרים לו, עכשיו אתה צריך להשתנות, צריך להתחיל לחייך, להחמיא, הוא לא יודע איך מחמיאים בכלל. הוא רגיל לכעוס, להתחיל להשתנות שלא לכעוס. כל שינוי הרגל דורש מהאדם סוג של שבירה. והשבירה הזו היא לא תמיד קלה. דרכו של אדם להשאיר את המצב הקיים, יש אנשים מגיעים לגיל 80, ויש להם בארונות חפצים מלפני 60-70 שנה, הם לא מסוגלים להשליך אותם. הם יודעים שאין מה לעשות עם זה יותר. הוא לעולם לא ישתמש בזה. אבל קשה להיפרד. זה טבע אנושי של אדם שקשה לו להיפרד אפילו מחפצים. קל וחומר מהרגלים. מצב שהוא רגיל בעצמו, ופתאום אומרים לו, תשבר את המידות, תשתנה. לפני שניכנס להדרכה המעשית, כיצד ניתן באמת להשתנות, חשוב להקדים הקדמה מאוד יסודית, האם בכלל אפשר להשתנות? אדם שנולד עם אופי מסוים, האם ניתן לשנות את האופי? או שכמו שהאדם נולד, הוא צריך להשלים עם המצב, זה הוא לכל ימי חייו. השאלה הזו נכונה גם ביחס לילדינו. לעתים מזהים בילד אופי מסוים, דפוסי התנהגות, סגנון, וההורים מרגישים שזה הולך לכיוון לא טוב, רוצים לשנות את הילד. האם ניתן בכלל לשנות את האופי? על השאלה הגדולה הזו משיב הגאון מווילנה בביאורו לספר משלי, על פי דברי חז"ל בתלמוד, והעניק לנו הדרכה נפלאה לכל החיים. הוא מביא את דברי חז"ל בתלמוד, אדם שנולד בתאריך מסוים, בזמן מסוים, יש שם פירוט בתלמוד, מהם תכונות האופי שהוא יקבל. מי שנולד בזמן שכוכב צדק שולט בעולם, יהיו לו תכונות כאלה. שבתאי, תכונות כאלה. מאדים, כך חז"ל מפרטים שם בתלמוד במסכת שבת, לא שלכוכבים יש כוח. הקדוש ברוך הוא קובע לאדם. אבל חז"ל אומרים שהכוכב יכול לסמל למי שמבין בסודות האלה, אין היום הרבה שמבינים בעניינים לעומק, אבל הכוכב יכול להראות לפי שעת הלידה מה הקדוש ברוך הוא גזר על אותו אדם. כמו ששעון הוא לא קובע מה שעה, אבל הוא יכול להראות מה שעה. ככה כוכבים לא קובעים שום דבר, וגם ביהדות בכלל לא מתייחסים יותר מדי לכוכבים, כי קשה מאוד לדייק בנתונים ויש סיבות נוספות. על כל פנים,
הגאון מווילנה מביא את הדוגמה הכי קיצונית שמופיעה שם בגמרא. אדם שנולד במזל מאדים, אומרת הגמרא, יהי גבר אשיד דמה. האדם הזה יהיה שופך דמים. כלומר, ממשיכים חז"ל ומפרטים, או שהוא יהיה רופא מנתח בבתי חולים, לוקח דמים ומתעסק עם דם, שופך דמים. או שהוא יהיה מוהל, או שיהיה שוחט, או שיהיה רוצח. כך כתוב בגמרא. שואל הגאון מווילנה, מה חז"ל התכוונו לומר? סתם סוג של תחזית עתידית שמי שנולד במזל כזה, זה מה שיהיה איתו בעתיד? או שיש כאן הדרכה מעשית לכל אחד ואחת מאיתנו? יש כאן הדרכה נפלאה. בספר משלי כתוב בפסוק, חנוך לנער על פי דרכו. ושם הגאון מווילנה בביאורו למשלי כותב שם את הדברים. מה זה חנוך לנער על פי דרכו? הרי דרכו של הילד מאוד מבולבלת, הוא עדיין לא מבין איך להתנהל. היה צריך להיות כתוב, חנוך לנער על פי דרכך. אתה המבוגר או המבוגרת שמבינים עניין, חנוך לנער על פי דרכך. על פי דברי הגמרא שהזכרנו קודם, הוא מסביר את הפסוק. לקחת אופי ולשנות אותו מקצה לקצה, אין ביד האדם. אבל לקחת את אותו האופי ולנתב אותו, להשתמש בו במקומות טובים, את זה האדם כן מסוגל לעשות, וכך הוא נדרש לעשות. אדם שנולד במזל מאדים, יש לו דחף לדם, הוא רוצה להיות שופך דמים, הוא מרגיש את הצורך הזה. אומרים חז"ל, כשמזהים ילד עם תכונות כאלה, ולפעמים חשוב גם לדעת את זה, כי לפעמים ההורים מבוהלים מהילד. הורים שהם מאוד עדיני נפש, אצילים, ויש להם ילד בגיל 4-5, רואים אותו רץ בשכונה אחרי חתולים, משליך אבנים, רוצה לפצוע אותם. וההורים מזדעזעים, איפה הוא קיבל את זה? לא נעים מהשכנים, לא נעים מהסביבה, הם מרגישים שיש כאן איזושהי החמצה. אם היה בידינו לבטל את מזל מאדים מהעולם, שאף אדם לא יהיה מסוגל לגוע בדם, שכולם יהיו רגישים לדם, זה היה טוב? גרוע מאוד. במבט שטחי היה נראה, אם שואלים אדם, תגיד לי, אם היית יכול לבטל את מזל מאדים, היית עושה את זה? אומר, ודאי, שלא יהיה מלחמות, אבל זה לא נכון. כל תכונת אופי ניתן לנתב אותה, להשתמש בה במקומות טובים, במקומות חיוביים. לכן כשהורים מזהים בילד אפילו תכונות כאלה שנראות מאוד שליליות, שלא ייבהלו ולא ילחצו, תשמחו בילד שלכם. תאהבו אותו כפי שהוא, רק תכוונו אותו, תנווטו אותו. ילד כזה שילך ללמוד רפואה, שילך להיות מוהל, שיהיה שוחט, שאם לא כן הוא עלול לנתב את העוצמות החיוביות שבו למקומות שליליים. זה ביאור הפסוק, חנוך לנער על פי דרכו, לא על פי דרכך. מה זה על פי דרכו? אנחנו כהורים אמורים לזהות את דרכו של הילד, מה הם הכלים שהוא קיבל, איזה תכונות אופי יש לו, ולכוון אותו למקומות נכונים. כך גם ביחס לעצמנו. נתאר לעצמנו אדם שהוא עובד בבנק, והוא טיפוס מאוד שקט, מאוד מופנם. בעמדה הסמוכה יושב פקיד מאוד תוסס, מאוד דינמי, והראשון חוזר בכל יום עם תחושה של החמצה. חוזר הביתה מאוד עצוב, הוא מאוד מקנה באופי של השני. למה אני תמיד כזה שקט, מופנם? אני מגיע לבנק, אף אחד לא הרגיש שנכנסתי, אני יוצא, אף אחד לא יודע שהלכתי. ההוא רק נכנס, כל הבנק על גלגלים, יודעים שהוא הגיע. רק יוצא השקט שם, והוא מקנה בו, אני גם רוצה להיות כך תוסס ודינמי. אם יום אחד הוא יאמר לעצמו, מחר אני קם בבוקר ואני משתנה, אני הופך להיות עם האופי של האדם הזה, הוא יוכל לעשות את זה? זה יהיה מלאכותי, זה יהיה מעושה, הוא יחזור הביתה מתוסכל יותר מאשר בכל יום. תאהב את עצמך עם האופי שקיבלת. האופי שלך הוא מצוין, אבל אני מקנה בו, אל תקנה. אתה יכול לקחת דווקא את השקט שלך, את הרוגע שלך, את השלווה, ולפעול ולעשות ולבצע מהלכים שההוא עם כל הבערה שבו הוא לא מסוגל לעשות. הוא עם הבערה שלו מסוגל לעשות דברים שאתה לא מסוגל. אבל כל אחד, כמו שבצבא יש חילות, רגלים, תותחנים, אוויר, שריון, והצבא צריך את כולם. כך העולם צריך את כל סוגי האופי. רק תפקידנו לקחת את האופי שקיבלנו ולנתב למקומות נכונים. דרך אגב, ייתכן מאוד שאם נשב לשיחה מלב ללב עם הפקיד שיושב לידו ומאוד תוסס ודינמי, ונאמר, תגיד, מה אתה אומר על הבחור שיושב לידך? יש סיכוי גבוה שמה הוא יאמר?
אתה יודע כמה אני מקנה בו? כזה רגוע, שקט, ואני תמיד בתוך כל הבלגן, אני ממש לא אוהב את עצמי. איך אומרים, הדשא של השכן ירוק יותר, זה אמיתי. למה זה אמיתי? כי כל אדם כשנמצא בגינה שלו, הוא מזהה את כל הקרחות. הוא מסתכל לגינה של השכנים, באלכסון לא רואים את הקרחות, הכל נראה שם ירוק. תחליפו גינות, פתאום תתגעגע לגינה שלך, תאמר, היה עדיף לי כבר להיות שם. אתה לא יודע מה קורה אצל השכנים. טבעו של אדם שהוא מקנה, יש סיפור ישן בספרים עתיקים, שאדם אחד במשך עשרות שנים היה מתפלל ואומר, ריבונו של עולם, אני מבין שלכל אדם יש את השק של הצרות שלו. יש כפרת עוונות, תיקונים, גלגולים, בסדר. אז לכל אדם יש את השק שלו. אבל למה נתת לי את השק עם הצרות האלה? תחליף לי עם מישהו אחר. עשרות שנים מתפלל. לילה אחד חולם חלום, רואה את עצמו עם השק, הוא יודע, בחלום הוא מבין שזה השק של הצרות שלו. והנה בת קול מלמעלה אומרת לו, תפילתך התקבלה. אתה רואה את המחסן הענק הזה? במחסן הזה נמצאים שקי הצרות של כל אנשי העולם. תיכנס, תחליף עם מי שאתה רוצה. כמה הוא שמח. חיכה שנים ליום הזה. מיד פתח בריצה, נכנס בהתלהבות. דבר ראשון, מה הוא עשה כשהוא נכנס למחסן עסקים? דבר ראשון, העיף את השק שלו. קודם כל להתפטר מזה. עכשיו הוא מתחיל לחפש. פותח שעות הוא מסתובב, פותח שקים, זה לא מתאים, זה לא מתאים, זה לא בשבילי, לא בשבילי, שעות. אבל הוא לא מוותר, אני חייב למצוא שק שמתאים לי. אחרי שעות של חיפושים, מצא שק אחד, אמר, זה תפור עליי, בדיוק מתאים לי, טוב מאוד בשבילי. שם על הכתף ויצא, כשיצא התברר שאיזה שק הוא לקח? את השק שלו. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם בדיוק מה שטוב לו, רק דרכו של האדם לקנא באחרים, להרגיש שזה לא בשבילי. כל אדם מקבל את הכלים שהכי מתאימים לו, את היכולות שהכי טובות בשבילו, ואיתם הוא יכול לנתב את האופי, את התכונות שהוא קיבל למקומות טובים. היסוד הזה חשוב גם ביחס לעצמנו, גם ביחס לזוגיות. לעתים בן זוג או בת זוג מגלים שהצד השני זה לא בדיוק כמו שחשבנו, אבל צריך לדעת שזה בדיוק מה שהכי טוב, וכל אופי ניתן להשתמש בו לטובה, כך גם כלפי ילדינו. לעתים אישה, אמא, היא לא תדבר על זה עם הרבה אנשים, אבל היא מאוד לא מרוצה מהאופי של הילד. רק כשהיא יושבת עם חברה מאוד מאוד טובה, חברת ילדות, אז היא אומרת לה כך בלחש, את יודעת, אני אגיד לך את האמת, אני לא אוהבת את האופי של יוסי, הבן שלי. למה? הוא יצא עם האופי של אבא שלו. היא הייתה רוצה שהוא יצא עם האופי שלה, של משפחתה, לא עם האופי של בעלה. אבל צריך לדעת, אם מכוונים אותו טוב, מנווטים אותו טוב, ניתן להשתנות. זו הסיבה שבעם ישראל לא מדברים, מי שיראה בספרי מוסר ועבודת המידות, עיצוב האישיות, גם בספרים, גם בעולם הישיבות, אף פעם לא מדברים על תיקון האופי. תמיד מדברים על תיקון המידות או שבירת המידות. במבט ראשון זה לא מובן, הרי בעברית כל מילה מדויקת. בבגדים יש מידות, מידה רחבה, מידה צרה. מה זה קשור לאופי של האדם? היינו צריכים לדבר ולעסוק בשבירת האופי של האדם, בתיקון האופי. אופי רע, להפוך אותו לטוב. אבל מלמד אותנו הגאון מווילנה על פי דברי חז"ל בגמרא, אין אופי שהוא רע. השאלה היא באיזו מידה משתמשים בו. מתי, היכן, כמה. כל אופי אפשר להשתמש בו לטובה, אפילו כעס. כעס נראית מידה מאוד רעה. אבל לפעמים צריך לכעוס על עצמו. למה עשיתי את זה? יש אנשים מאוד סלחנים כלפי עצמם. יעשו את כל השטויות שבעולם, והם תמיד סלחנים, אז אף פעם לא משתנים. אפשר להשתמש במידת הכעס, כמובן בגבולות הנכונים, אבל לכעוס על עצמו זה לא בסדר. כמו שכתוב בגמרא, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. מה פירוש ירגיז את היצר הטוב? תגרה אותו, את היצר הטוב, שיגרום לך לכעוס על היצר הרע. למה הוא מזיק לי? למה הוא מקלקל אותי? למה? כי אם אתה אדיש, אתה לא תשתנה אף פעם. וזה אחד הסודות שיש באות שין. באות שין אמרנו, יש את הבערה, את השלהבות של האש שעולים למעלה, ויש את הקטישה, השיניים האלה שחותכות וקודשות. לפעמים במידות צריך לשבר את המידות, כלומר, אם אנחנו משתמשים באופי מסוים בקיצוניות, צריך קצת לשבור אותו, להכניס אותו לאיזון הנכון. ולפעמים צריך להשתמש באש, בבערה הזו, להבהיר את עצמנו כנגד התכונות הלא טובות. למשל, בחור שרואה שיש לו חבר, הוא עצמו מאוד רוצה להתחזק, מאוד רוצה ללכת בדרך טובה.
אבל יש לו חבר שתמיד צוחק עליו, לועג לו, לוקח אותו למקומות שהוא לא היה רוצה להיות בהם, מראה לו מה שהוא לא היה רוצה לראות, והוא מרגיש שהחבר הזה לא טוב בשבילי, אבל הוא כל כך עדין נפש. יש אנשים ששורש נשמתם בספירת חסד. חסד זה אדם מאוד רגיש, הוא לא מסוגל לסרב. אפילו יזיקו לו, הוא יזיק לעצמו, אבל הוא לא יכול להגיד לאחרים, לא, אני לא יכול, אני לא מסוגל. צריך להכניס את מידת הגבורה. יש אדם שהוא קיצוני בגבורה. גבורה זה דינים. מגיע לך, תקבל, לא מגיע, לא, עומד על שלו, עקשן. חסד זו קיצוניות לצד השני. האמצע זו היא ספירת תפארת. תפארת היא מאזנת בין חסד לגבורה. כך גם בגוף האדם, קו ימין חסד, קו שמאל גבורה, והחזה שמחבר בין שניהם, זו היא ספירת תפארת על פי תורת הסוד, שהיא ממזגת. השאיפה של כל אדם צריכה להיות להגיע לתפארת. אם הוא מרגיש שהוא נוטה יותר מדי לחסד, שיכניס גבורות בתוך עצמו. יכניס את הדינים האלה. אם הוא מרגיש שהוא יותר מדי גבורה, שיכניס חסדים. עד שיגיע לאיזון הנכון של תפארת. שזה גם דבר שנרמז בשלושת הקווים של האות שין. יש את הקו הימני, הקו השמאלי, זה חסד גבורה מהצדדים, ויש את האמצע שזוהי ספירת תפארת שאליה צריך לשאוף להגיע, זה איזון נכון. אדם שחי בצורה מאוזנת, הוא רגוע, הוא שלב, הוא מאושר. אדם שנותן ללא גבולות, בשלב מסוים הוא ירגיש עצוב, הוא ירגיש מרוקן, הוא ירגיש מנוצל, לא טוב לו. בתחילה הוא מרגיש נחמד, אני רק נותן. אבל כשאתה רק נותן, בשלב מסוים אתה תרגיש שאתה קורס לחלוטין. צריך להכניס גבורות. לדעת כשאתה לא יכול, לומר אני לא יכול. קשה לי, מאוד הייתי שמח לעזור, כעת אני לא יכול. יש אדם שהוא לא עושה חסדים בכלל, מרוכז רק בעצמו. הוא צריך להכניס את החסדים לתוך עצמו. השילוב של שניהם יחד מגיע לספירת תפארת, שזוהי השלמות הנכונה. כך גם הרמב״ם בעבודת המידות נותן לנו רשימה שלא יהיה אדם קמצן ולא יהיה פזרן, אלא יהיה נדיב. זה קיצוניות של חסד וגבורה לצדדים. קמצן זה גבורה. למה? הוא רוצה הכל לעצמו. פזרן זה חסד קיצוני. הוא נותן, קבל משכורת, תוך כמה ימים לא נשאר עם שום דבר. החברים יכולים מאוד להלל אותו. יש לו לב טוב, תוך כמה ימים מחלק את הכל. אומר הרמב״ם, כמו שקמצנות זו תכונה שלילית, גם פזרנות זו תכונה שלילית. דרך האמצע, להיות נדיב. נדיב זה אדם שדואג לעצמו ויודע גם לתת לאחרים. כך בכל תכונה ותכונה צריך לדעת את דרך האמצע. באחת ההרצאות שאמרתי את הדברים האלה, פנה מישהו מהקהל ואמר, אם כך, לא צריך להיות ממש דתי לשמור את כל המצוות. מספיק אמצע. קצת, לא צריך להיות קיצוני, חילוני גמור, לא דתי גמור. קצת כן, קצת לא. הרב יגן היה אומר שיש מסור A, יש מסור B ויש מסור T שחותך חלק מה... טוב, אז זו השאלה באמת, מה קו האמצע? אני מאוד שמחתי שהוא העלה את השאלה הזו, שלא תצא טעות מהדברים. אז זה הסברתי לו, פעם דיברנו על כך כאן בהרחבה, שבעולם הזה יש שתי גישות קיצוניות כיצד להנות ממה שיש בעולם. יש גישה שרודפת אחר החומר בקיצוניות. כל התרבות המערבית, מי שמכיר את הסרטים, ואת הכל שם, כסף, תאוות, קריירה, יצרים, הכל בלי גבולות. לעומת זאת, יש כאלה שהקצינו לצד השני, מרוב שרוצים להיות רוחניים, מנסים להתנזר מכל מה שיש בעולם. כמו הפקיר עם ההודים, גם בנצרות הקתולית יש סימנים כאלה, שלא לחיות עם אישה כל החיים, זה בעצם סוג של דרגה של קדושה בעיניהם. היהדות מלמדת את האמצע, כלומר המצוות הן האמצע. אדם שאומר אני אקח חלק כן חלק לא, הוא כבר לא באמצע, הוא נסחף הצידה. התורה עצמה מלמדת את האדם, תהנה מכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, אבל במסגרת נכונה. אתה רווק רווקה, שמור נגיעה, כך אתה תתחתן מהר, גם לא תעשה טעויות בבחירה. הרבה מעלות יש בזה, חוץ מהעניין הרוחני, גם בעולם הזה מרוויחים הרבה, אתה מגיע לחתונה עם לב טהור, הלבבות נדבקים, ברמות אחרות, אתה מרוויח עולם הזה. אתה נשוי, יפה מאוד, זו אשתך, אבל יש זמנים שאתם מותרים, יש זמנים שאתם אסורים. ודווקא הימים של האיסור גורמים לריגושים והנאה ברמה הרבה יותר גבוהה בימים של ההיתר. כך בעצם כל המצוות שבתורה, שש ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות. התורה לא אומרת יום תעבוד יום תשבות, יום תעבוד יום תשבות, זה יותר מדי.
היצרן יודע בדיוק מה טוב ליצירה שהוא יצר, ואומר לו, שש ימים תעבוד, ביום השביעי תשבות, איך תשבות? אני אדריך אותך. בלי טלפונים ובלי נסיעות וכל הלחצים של העולם, תקשורת, רוגע, בית כנסת, סעודה חגיגית, תאכל, תנוח, בחיק המשפחה, הדרכה, נותן לנו. אז המצוות עצמן הן דרך האמצע, שזו נקודה שמאוד חשוב להדגיש אותה, בעניין הזה שחלילה לא יהיו טעויות. זה נותן לי ככה הרגשה יותר טובה, הרבה מוסר אני לומד מזה. וזה פשוט מדהים כל יום מחדש לראות את זה, ואני פשוט מכור לערוץ הזה. אני מוותר על כדורגל, על הכל, אני את זה חייב לראות. בלי זה אני לא נרדם. אתם גיליתם את הידברות? ישנם אנשים שעדיין לא מודעים, אז מדוע שלא תעזרו להם לגלות? הציבו גם אתם את מעמד הדיסקים של הידברות במקום עבודתכם, במתנס השכונתי או בבית הכנסת, ופיתחו לחבריכם פתח לעבר עולם של יהדות נעימה ומקרבת. וכל הזכויות שמורות, רק לכם. חייגו עכשיו 073-222-1250. נחזור כעת לעניין של המידות. אמרנו שלעיתים קשה לאדם לשנות הרגלים, כי זהו, כך הוא רגיל. והוא רוצה שיקבלו אותו כמו שהוא, וגם הוא רוצה לקבל את עצמו כפי שהוא. לא מוכן להשתנות. אם הוא לא מחמיא, אז הוא רוצה להמשיך לא להחמיא. אם הוא לא יודע לחייך, אז הוא לא רוצה לחייך. אם הוא טיפוס עצבני, הוא רוצה להישאר כזה. כי לא קל לשנות הרגלים. אבל יש פסוק בתורה, האדם עץ השדה. הרבה מוסר השכל אפשר ללמוד לעצמנו מעולם הצומח. כל פעם שיש לנו ספקות ביחס לעצמנו, התורה נתנה לנו משל בעולם הצומח כדי שנלמד מוסר לעצמנו. אפשר לדבר על זה באריכות, עד כמה אפשר ללמוד מעולם הצומח לעצמנו, אבל נדבר בנקודות שנוגעות לעניין שלנו. כשבוחנים את העצים, מגלים שבתחילת החורף העצים משילים את העלים. שלכת. למה? למה בזמן הסתיו זה הזמן שהעצים משילים את העלים? אם נשאל כל מי שמתעסק בבוטניקה, בגינון וכדומה, התשובה פשוטה. בסתיו הימים הארוכים של הקיץ הולכים ומתקצרים. יש פחות אור. מזג האוויר הופך להיות סגרירי. פחות חום, מתחיל להיות קריר. כשחסר לעץ אור וחום, הוא משיל את העלים. מוסר השכל לבני אדם. גבר שרואה שאשתו הולכת ונעשית עצובה, מתכנסת בתוך עצמה. אישה שרואה את בעלה, הורים את ילדיהם, שכנים, רואים אדם שהוא מתחיל להסתגר בתוך עצמו. הוא משיל את השמחת חיים שלו. משיל את כל הפאר, כמו בעץ, כל העלים, נותנים לו יופי והדר. רואים אדם שהוא הולך ומתנוון. זה אומר שמה חסר לו? חום ואור. כשנותנים לו הארת פנים, חיוך, מראים לו שהוא יקר לנו, אוהבים אותך, נותנים לו חמימות, במילים טובות, רואים שהאדם הזה פורח. ובאמת, לקראת סוף החורף, כשהימים מתחילים להתארך, יש יותר אור, מזג האוויר מתחיל להתחמם, שוב רואים את העץ הזה שהיה נראה מת לחלוטין. העצים לאחר שמשילים את העלים נראים מתים. לפתע רואים ששוב העלים מבצבצים והוא חוזר לחיים, תחיית המתים, ממש תחיית המתים. זה גם יסוד גדול לעצמנו. אדם שמרגיש על עצמו שהוא בעצבות, שלא טוב לו, אין לו שמחת חיים, מצוי שאנשים מרגישים שזהו, שהוא גמור לכל החיים, שהחיים הטובים שייכים לאחרים, אבל הוא, לאחר כל מה שהוא חווה וכל מה שהוא עבר, אין סיכוי שהוא יחזור שוב לשמחת חיים. גם בזה העץ מלמד את האדם, האדם עץ השדה. תדע לך שגם אם אתה נראה כעת חסר שמחת חיים, בלי עלים, אבל תדע שאתה יכול לחזור שוב ולפרוח בחזרה, כמו תחיית המתים. לחזור עוד הפעם. איך? על ידי חום ואור. לא תמיד החום והאור תלויים באחרים. על התורה שלנו כתוב, כנר מצווה ותורה אור. אדם שמתחיל לעסוק בתורה, הולך לשיעורי תורה, מרגיש שהוא מתחיל לקבל אור פנימי. המנוע מתחיל לעבוד, העלים מתחילים לפרוח. שוב הוא חוזר לתחייה. עוד יסוד יש ללמוד מעולם הצומח. אדם שלוקח זרע וזורע אותו באדמה, מדוע הוא לא חושש שהוא כעת מסכן את הזרע והוא הולך לאבד אותו?
אבל אנחנו יודעים, כשנזרע את הזרע באדמה, נשקע אותו, מה יקרה לזרע הזה? הוא יעבור תהליך של ריקבון. לא חבל עליו? מדוע אנחנו מרשים לעצמנו לסכן את הזרע ולאבד אותו? התשובה היא, כי אני יודע שזהו תהליך של צמיחה. מתוך האובדן והריקבון של החלק הראשוני, תצא צמיחה הרבה יותר טובה, הרבה יותר פוריה. כך גם ביחס לעצמנו. כשאדם מרגיש, אני לא רוצה לשנות הרגלים, כך התרגלתי ואני רוצה להישאר עם זה. אל תפחד. דווקא על ידי הסיכון של העבר, האובדן של ההרגלים שהיינו רגילים בעבר, זה עצמו ייתן לנו צמיחה הרבה יותר גבוהה. על ידי שבירה משיגים צמיחה. ניקח דוגמה פשוטה. אדם שרגיל לכעוס, טיפוס מאוד כעסן, עצבני. והוא רואה שזה משתלם לו, כי כולם מפחדים ממנו. אשתו רועדת מפחד. הילדים, הוא רק נכנס הביתה, איך כתוב, משנכנס אב, ממעטים בשמחה. כולם נכנסים שם ללחץ. הוא מרגיש, זה טוב, הנה, עושים כל מה שאני רוצה. כשהוא מתחיל ללמוד שהכעס הזה הוא שלילי, שהכעס הזה מזיק וזה לא נכון, הוא אומר לעצמו רק רגע, אני מפחד להשתנות. אם מתחיל להיות אדם רגוע, אולי לא יעשו מה שאני מבקש. יש לו סוג של פחד לשנות הרגלים. הזרעים מלמדים את האדם, אל תפחד. דווקא מהסיכון שאתה לוקח, אתה זורע באדמה, אתה גורם לריקבון, אתה מחסל את מה שהיה לפני, אתה תגלה שכעת אתה צומח ועולה לגבהים הרבה יותר מאשר לפני. זה גם מסביר את המושג לכרות ברית. כתוב בתנ"ך, וכרות עמו הברית. זה לא מובן. לכרות ברית פירושו של דבר לחבר בין שניים, נכון? שניים כורתים ברית, זה אומר אנחנו כעת מתחברים. אבל מה פירוש המילה לכרות? מה זה לכרות? לחתוך. אז למה לכרות ברית? המילה כריתה לכאורה לא שייכת כאן. היינו צריכים לחפש איזה מילת חיבור, לא מילה של כריתה וחיתוך. התשובה היא שניים שרוצים להתחבר, חייבים כל אחד לחתוך מעצמו, ואז שניהם יתחברו. אם כל אחד ירגיש, אני נשאר בשלי, הם אף פעם לא יתחברו. לכן גם בעברית, הרי יש הרבה עומק בשפה העברית. המילה קרב, המילה קרבה והמילה קורבן דומות זו לזו. וזה לא מובן. קרב זה מאבק, קרבה זה חיבור, קורבן זה עניין אחר לחלוטין. מה הקשר ביניהם? אבל זה ההסבר. כדי להגיע לקרבה, חייבים להקריב קורבן. אם אני רוצה להתקרב, אני חייב להקריב משלי, לוותר על הרגלים, להשתנות. לא קל, צריך קרב. אז אני נאבק עם עצמי. על ידי הקרב מקריבים קורבן, ואז מגיעים לקרבה אמיתית, אז מגיעים באמת לשלמות. גבר שמרגיש שהוא לא מספיק אוהב את אשתו, זה אומר שהוא לא מספיק משקיע בה. בניגוד גמור למה שאנשים מרגישים באופן טבעי, שאם ייתנו לי, אני ארגיש יותר אוהב, יותר אהבה. זה לא נכון. הרב דסלר מסביר שאומן מאוהב ביצירה שלו, גם אם היא לא הכי יפה, כי הוא השקיע בה, ולכן חלק ממנו נמצא בתוך הדבר הזה. כל אומן מאוד אוהב את היצירה שלו. למה? כי ברגע שאתה משקיע במשהו, חלק ממך נכנס לתוכו. הקרבת למענו. כך הוא אומר בזוגיות, באהבה. כשהאדם מקריב למען השני, הוא מרגיש חלק ממנו עבר לצד השני, רואה את עצמו, זה יוצר סוג של חיבור, סוג של שלמות. לכן דווקא הקרבה מביאה את האדם לקרבה אמיתית. אני אספר מעשה שהיה, כי זה די חוזר על עצמו אצל אנשים, אבל מקרה שהיה. בחור שוחח איתי חצי שנה לאחר החתונה, אמר שהוא החליט להתגרש. הוא רוצה לוודא שהוא לא עושה טעות, אז הוא רוצה לשאול. למה אתה רוצה להתגרש? כי עכשיו היא גילתה את הפרצוף האמיתי שלה. אלה המילים שלו. מה אתה מתכוון? אחרי החתונה הוא אומר, כל מה שביקשתי ממנה היא עשתה. הייתי אומר לה כמה שבתות רצוף ללכת להורים שלי ולא להורים שלה, אחריך באש ובמים. כל מה שהייתי מבקש, מיד הייתה איתי. עכשיו חצי שנה אחרי, פתאום יש לה דעה אחרת, היא עושה הפוך ממה שאני מבקש, היא בכלל לא רוצה לשמוע לי. היא גילתה את הפרצוף האמיתי שלה, התברר לי שהכל היה משחקים, ולכן אני רוצה להתגרש. אמרתי לו, תדע לך, שעכשיו היא גילתה דווקא את הפרצוף הלא אמיתי שלה. אז היא הייתה עם הפרצוף האמיתי. אם אחרי החתונה אתה לא היית מנצל אותה כל כך,
אז היית רואה שעד רבה, היום היא הייתה ממשיכה איתך באש ובמים. אבל היא אחרי החתונה נתנה בך אמון. מה שאתה רוצה, עד רבה, היא אוהבת אותך. היא מוכנה להקריב, היא מוכנה לתת. אבל ברגע שהיא מרגישה שאתה לא דואג לה, אתה דואג רק לעצמך. צריך לדעת יסוד בזוגיות, זה כדאי לזכור את זה, כל בני זוג, גם לפרסם את זה בעיקר לצעירים. כל צד הרי רוצה לתת לשני. אבל תמיד צריך לזכור שזה דומה לחשבון בנק. אם אני רוצה למשוך מהחשבון, אני חייב להפקיד. אי אפשר רק למשוך ולמשוך ולמשוך, בסוף הכל יתרוקן. וזה מה שקורה בין זוגות, שלפעמים צד אחד הוא באמת טוב לב ונותן ומעניק ומעניק, אבל בסופו של דבר החשבון נגמר, אתה לא מפקיד שום דבר, אתה לא נותן כלום. אז איך אתה רוצה שיתנו לך? זה ייגמר. אמרתי לו, תחזור הביתה, אתה לא צריך להתגרש. תיקח לעצמך כעת חודשיים, שאתה תהיה קיצוני לצד השני. כמו שהרמב״ם אומר, שרוצים לתקן משהו, צריכים להקצין לצד השני ואז לחזור לאמצע. אדם קמצן, שיהיה תקופה פזרן, ואז יחזור לאמצע להיות נדיב כדי להשתנות. אתה עכשיו תיקח לעצמך חודשיים, שאתה לא דואג בשום דבר לעצמך. כל כולך למענה. תדאג רק לה. כל הדברים שאתה יודע שהיא אוהבת, תעשה בשבילה. אחרי חודשיים כאלה, תחזרו שוב לדרך האמצע, תהיו מאוזנים, אז תראה שאתה מפקיד שוב בחשבון, אתה תראה שהיא תיתן, אתה תעניק, תעלו על דרך המלך. חבל להתגרש. וזו טעות כל כך מצויה, שכשצד אחד רואה טוב לב אצל הצד השני, זה מתקבל כמובן מאליו, והוא לא מבין שבסופו של דבר, כל זה יתרוקן. נקודה נוספת שיש ללמוד בעולם הצומח, כי האדם עץ השדה, לכל עץ, שאין שורשים, מסיבה כלשהי, חרקים, מחרסמים, אכלו את השורשים, חיצונית הוא נראה מאוד מרשים, אבל יום אחד הוא נעלם, הוא נגמר, באה רוח חזקה, עוקרת, מפילה אותו לחלוטין. כך האדם חייב להיות מחובר לשורשים של עם ישראל, לשורשים של הדורות הקודמים. אחרת, גם אם כעת הוא נראה מאוד מרשים, פטריוט ישראלי, אבל אם הוא לא מחובר לשורשים, הוא יכול לראות פתאום סוג של קריסה. כמה כאלה שהיו נראים מאוד בעד המדינה ועם ישראל וארץ ישראל, ניסיון קל של קצת יותר כסף, מסודר פה, לא שחסר לו. אז הוא עוזב את הארץ, הולך לשם, כבר הילדים מתבוללים, כמה בחוץ לארץ. היום בבוקר חזרתי מסבב של הרצאות בלוס אנג'לס. כל הרצאה שומעים אנשים מדברים בכאב, ישראלים שהגיעו לארצות הברית משיקולים שונים, ולא האמינו שהילדים שלהם יגיעו למצב של התבוללות. איזו אחריות זו על הורים לדעת להכניס שורשים. אי אפשר רק לתת לילד את הענפים בלי לחבר אותו לשורשים, שורשים של התורה, של המצוות, של עם ישראל. את זה גם כן לומדים מהעץ. ובאמת באותיות דרבי עקיבא, כשהוא מדבר על האות שין, כדאי לקרוא את לשונו, כבר דיברנו כמה פעמים שבכל אות יש צד חיובי ויש צד שלילי. כלומר, השורש של האות הוא אותו שורש, הבסיס הוא אותו בסיס. אבל אפשר להשתמש לחיוב או לשלילה. ראינו למשל את האות סמך, שמצד אחד היא אות של שמירה והגנה, היא סגורה, סמך מלשון סומך, שומרת, מספרה 60, 60 גיבורים, כמו שכתוב בשיר השירים. שמירה והגנה. מצד שני, האות סמך יכולה לגרום לסוג של מחנק ולחץ וסגירות. כל אות יש לה צד חיובי וצד שלילי. האות שין, שהיא אות של שינוי, אות של שבירה וחימום. עד עכשיו דיברנו על הצד החיובי, שאדם משתמש בכוח השבירה לשבר את המידות, לשנות, להרגיז יצר הטוב על יצר הרע, שזה גם סוג של חימום, כדי להגיע לאיזון נכון, אבל יש לה גם צד שלילי. באותיות דרבי עקיבא, כתוב כך, אני מקריא את לשונו. רק נזכיר שרבי עקיבא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי חיבר את הזוהר הקדוש. ואם זה היה תלמיד, נבין מי היה הרב. חז"ל אומרים שרבי עקיבא היה דורש תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד, על הבליטה הקטנה שיש ביוד למעלה, רבי עקיבא יכל לשבת ולדבר שעות. תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד. ויש ספר אותיות רבי עקיבא, שם כך הוא תמצאת את הדברים, את היסודות הגדולים האלה. אם הזכרנו את רבי עקיבא, כדאי להוסיף עוד דבר. יש מצבים שאנשים מתחילים להתחזק, ואומר, תשמע, התורה זה מאוד, אבל מה לעשות, אם הייתי היום בגיל 8-10, הייתי מתחיל ללמוד תורה, אבל בגילי, רבי עקיבא, עד גיל 40, לא רק שלא ידע תורה, אפילו א' ב' הוא לא ידע. לא ידע קרוא וכתוב, היה רועה צאן.
בגיל 40 הוא התחיל ללמוד קרוא וכתוב והפך להיות גדול הדור. נהיה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. זה מוסר השכל לדורות עולם, עד כמה אסור להתייאש מעצמנו בכל גיל, תמיד אפשר ללמוד, להחכים. נראה את דבריו כאן באותיות רבי עקיבא. הוא אומר כך, שין, מפני מה יש לו שלושה ענפים למעלה ואין לו שורש למטה? מפני שהוא ראש אותיות של שקר. המילה שקר מתחילה באות שין, אז היא גם מייצגת את השקר. תמיד האות הראשונה בשם היא הכי דומיננטית, הכי פעילה. כך גם בשם האדם, האותיות משפיעות על האישיות של האדם. והאות הראשונה בשם היא משפיעה יותר מכל דבר אחר. אז הוא אומר, האות שין היא ראש האותיות של שקר. ושקר יש לו דיבור ואין לו רגליים. כשאדם משקר, הוא מדבר, אבל אין בסיס, אין שורשים. לכן האות שין שמייצגת את השקר, יש לה ענפים, אבל אין לה שורשים. וסוף אינו מתקיים. משל למה הדבר דומה? לאילן שענפיו מרובים ושורשיו מועטין, והרוח באה ועוקרתו והופכתו על פניו. כך אומר כאן רבי עקיבא. כידוע, הסימנים של עם ישראל, בישנים, רחמנים וגומלי חסדים. זה הסימנים של עם ישראל. היום יש כאלה שמרוצים מהעזות של הילד, שהילד חצוף, שהילד עז, מרגישים, עד שמגיעים לגיל שפתאום קולטים, שאם הרגלנו אותו להיות חצוף, זה לא בדיוק הולך למקומות טובים. יש את החוצפה הישראלית הידועה שמפורסמת בכל העולם. ויש כאלה שגאים בזה. צריך לדעת שזה לא כך. הסימנים של עם ישראל, בישנים, רחמנים וגומלי חסדים. גם כאן מי שישים לב, זה חסד, גבורה ותפארת. אמרו בדרך רמז שהמילה גבר, ראשי תיבות של הסימנים של עם ישראל. ג' גומלי חסדים, ב' בישנים, ר' רחמנים. מי שרוצה להיות גבר, שלא ישתה גולדסטאר, שיהיה בישנים, רחמנים, גומלי חסדים, כך יוכל להיות גבר. זה גבר אמיתי, מנקודת מבט יהודית. זהו גיבור הכובש את יצרו. נראה עוד קטע מתוך ספר יצירה, כי האות שין, ספר יצירה מייחס לאות שין מעלה מאוד מיוחדת. שם מבואר שהאותיות נחלקות לשלוש אימות, כמו אימהות. אז כך לשון ספר יצירה, שלוש אימות. שבע כפולות, כלומר שיש בהם אות דגושה ואות רפויה, כמו ב', ו', כ', כ', יש שבע אותיות כאלה, ושתים עשרה פשוטות. בסך הכל 12 ועוד 7, 19 ועוד 3, 22. כלומר, האותיות עשויות בצורת מגדל. שלוש אותיות שהן האימהות של כולם, שזה על הבסיס של חסד גבורה תפארת, 7 מלמטה ו-12 יותר למטה. האות שין נמצאת בין שלושת האותיות הראשיות, דבר שגם מאוד משפיע, שכאן המון עוצמה. אדם שיש לו את האות שין בשמו, זה אדם שמצד אחד קל לו להשתנות, אם רוצה לתקן דרכיו, לשנות מעשים, קל לו. מצד שני, יש לו דחפים פנימיים לשינויים. וחשוב לדעת את זה, בפרט אם זו האות הראשונה בשם, כשהוא מודע לעצמו, הרבה יותר קל לו להתמודד, לקחת את השורש הזה ולכוון אותו למקומות טובים. מה הכוונה שהוא נתון לשינויים? עובד בעבודה מסוימת, לא נוח לו. מחפש עבודה אחרת. נמצא בבית, אומר לאשתו כבר משעה 6 בערב, תזדרזי, אנחנו מאחרים לחתונה. הגיעו לחתונה אחרי חצי שעה משעמם כאן, בואי נחזור הביתה. הוא לא רגוע, כי הבערה הזו של האות שין, השינויים, נותנת לו את הדחף הזה, אבל אם הוא מודע לדבר, יכול לאזן את עצמו בצורה נכונה. בואו נראה את לשון ספר יצירה. שלוש אימות אמש בעולם, שלושת האימהות, ספר יצירה כתוב בלשון סתומה. שלושת האותיות המובילות מבין כל האותיות, אלה אותיות אמש, א', מ', שין. אדם ששלושת האותיות האלה מופיעות בשמו, בפרט אם אחת משלושת האותיות האלה היא האות הראשונה בשם, האותיות האלה מאוד מפעילות אותו בעוצמות. אוויר, מים, אש. אוויר זה רוח, זה שייך לאות א', מים האות מ' ואש האות שין, האש נבראה באות שין. הרוח, האוויר, נברא באות א'. לכן, דיברנו כבר כשלמדנו כאן את האות א', שהאדם שהאות א' מופיעה בשמו, בפרט אם היא האות הראשונה בשם, הא' כידוע מייצגת את אלופו של עולם, את הקדוש ברוך הוא. זה אדם ששואף בתוכו לרוחניות. לפעמים המנוע הזה, העוצמתי שיש בו, יכול למשוך אותו לכיוונים אחרים.
יש לו מנוע של מטוס סילון. אם הוא לוקח את זה לטוב, הוא יעלה לגדולה. לוקח את זה ללא טוב, אז הוא חלילה עלול להתרסק. כי האות א' היא בעלת עוצמה, לכן יש בה, היא נראית, מי שיש לו קצת רגישות לגרפיקה, לצורת האותיות, מרגיש שבאות א' יש משהו שאין באותיות האחרות. אין לה תקרה כמו לאות ב' או קירות, רצפה. היא נראית פורצת לכל הכיוונים, לארבע רוחות העולם. היא עשויה מוו אלכסונית, י' למעלה וי' למטה. פעמיים י' 10 ו-10 זה 20, עוד ו' זה 6, 26, שם השם. יש בו עוצמה אלוקית, אם אפשר לקרוא לזה כאן, כך, וזה בעצם מה שמציין כאן אוויר, זה הרוח. יש בו המון רוחניות, שאיפה גדולה לרוחניות. מה שכן, הוא ירצה אמת. הוא יחפש רוחניות, אבל הוא רוצה אמת. תוכיח לי שזה כך, אז תראה שאני איתך באש ובמים, מה שנקרא. לצד ההפוך, חלילה יכול לקחת את זה לסוג של פריצת גבולות. הוא לא רוצה מסגרות, לא רוצה גבולות, מה שנקרא מרגיש אלוקים. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. פורץ לכל הכיוונים. אדם כזה ישים לב שגם כשיש לו את כל החומריות שבעולם, מה שכולם שואפים ומצפים לדירה, לרכב, כסף, יש לו הכל, כבוד, אבל הוא מרגיש, יש לי הכל, אבל אין לי כלום. כל זמן שהוא לא יגיע למילוי רוחני אמיתי, הוא מרגיש סוג של ריקון, כאילו הוא ריק. אבל יש לך הכל, אנשים חולמים שיהיה להם את מה שיש לך, את המעמד, את הכסף, את ה... אבל הוא מרגיש, גם אם הוא לא יגיד את זה לאחרים, אבל בינו לבין עצמו, הוא מרגיש סוג של ריקנות. ממלא את עצמו בתורה, מצוות, מידות טובות, יראת שמיים, הוא מרגיש פתאום שהוא פורח, שהוא מסגשג, הוא מחובר לאלוקים. זה האות א'. האות מ' כבר דיברנו שהיא אות של מעבר, הרחבנו לפני לא הרבה שיעורים, אז לא נחזור על זה שוב, והאות ש', שזוהי האות של היום, האות שמייצגת את האש. נמשיך קצת מלשון ספר יצירה. שלושה, אש ומים ורוח. אש למעלה, האש בוערת כלפי מעלה, ומים למטה, גם אפשר לראות זה בכדור הארץ, המים נמצאים למטה והאש שואפת כלפי מעלה, ורוח חוק מכריע בינתיים. הרוח שזה בעצם ספירת תפארת, זה בעצם גבורה, האש, והמים זה חסד, ידוע שמים זה חסד. המים מטהרים, מנקים, מצמיחים, מחיים, והרוח זה האיזון שבין שניהם, זוהי ספירת תפארת. מבחינת סדר האותיות, ראינו שהאות נון מבטאת את מידת הענבה, נראית כמו אדם כפוף עם ראש ורגליים, ואדם שהוא ענב בעולם הזה, זוקפו הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, שזו הנון סופית. גם אם עכשיו נראה שהוא מפסיד, אבל זוקפו הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. אחר כך ראינו את הסמך עין פה, אדם ששומר וסוגר על העין ועל הפה, שומר על העין לא לראות מה שלא צריך לראות, גם שלא, כמו שלא להכניס לעין מה שלא צריך, גם לא להוציא מהעין מה שלא צריך. דיברנו על כך שלעין יש סוג של קרינה, שגם בזה אדם צריך להרגיל את עצמו להיות טוב לב, ולא להרגיש צביטה למה יש לשני. כי הוא מזיק לו. לעין יש סוג של קרינה. כלומר, כמו שלא טוב להכניס לעין מה שלא צריך להכניס, לראות דברים שהם לא צנועים, כך גם צריך להיזהר לא להוציא מהעין סוג של קרינה שמזיקה לאחרים. ראינו כמה הלכות בדברי חז"ל שאסור לעמוד ולהתפעל יותר מדי ממה שיש לאחרים, כשיש סוג של קנאה פנימית, כי עלולים להזיק לשני. וכך גם הפה, גם הפה צריך להיזהר שלא להכניס לפה מה שלא צריך, כמו אוכל לא כשר וכדומה, ולא להוציא מהפה גם מה שלא טוב, כמו לשון הרע, רכילות, ניבול פה. אל אדרבה, להפעיל את הפה לטובה, את העין לטובה, והיו עיניך רואות את מוריך, לראות את התורה, כשפותחים את הספר תורה, יש אור שבוקע מהספר תורה כשמרימים אותו בבית כנסת, האריז"ל מעריך בדברים האלה, להשתמש בעין לטובה, להשתמש בפה לטובה. אז אדם שהוא סמך עין, קודם כל נון, ענב, והוא גם סמך עין פה, שומר על העין ועל הפה, האדם הזה הופך להיות צדיק, שזו האות הבאה, האות צדיק. לאחר הצדיק באה האות קוף שראינו שזו מדרגה של קדושה, מהצד החיובי, יש גם צד שלילי, מהצד החיובי זה קדושה, אדם שהוא קדוש במדרגה יותר גבוהה מאשר אדם שהוא צדיק, כי צדיק עושה מה שצריך, לא מעבר. אדם שמקדש את עצמו מגיע למקום עוד יותר גבוה, לאחר מכן נעשה ראש, מנהיג, האות רש שזוהי מנהיגות, שין הוא כבר משתנה להיות איש האלוקים, כמו שקרה למשה רבנו. משה רבנו עבר מסלול חיים לא פשוט, אבל הגיע לפסגה
שהתורה קוראת לו איש האלוקים, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו. הגיע לסוף ימיו, הוא כבר לא איש רגיל, הוא איש האלוהים. לא כל אחד יכול להגיע למדרגה הזו, ודאי לא בקלות, אבל רואים שניתן להשתנות, זה האות שין, שזה סוג של שינוי, ואז מגיעה האות תו, שזוהי האות של התכלית, של הסיום, של השלמות. עוד כמה מילים בנושא של האדם עץ השדה ותיקון המידות ושבירת המידות. יש כזה פתגם שאנשים אומרים שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ. וכשיש עץ טוב, גם הפירות שלו טובים. המוסר ההשכל שיש לנו כהורים, אם אנחנו רוצים ילדים מחונכים, אנחנו חייבים להוות דוגמה אישית שהילדים ילמדו מאיתנו. לא לסמוך רק על כך שהילד שומע דברי מוסר בבית הספר, במקרה הטוב, לא יודע היום כבר כמה בתי ספר רגילים מדברים על מוסר ומידות והנהגה, זה גם כל הורה צריך לדעת לשלוח את הילדים לבית ספר שלא רק מלמדים חומר, אלא גם מדריכים אותם איך להתנהג, מה זה כיבוד הורים, מה זה יחס לזולת, עבודת המידות. אבל בעיקר מה שמשפיע על הילדים זה הדוגמה האישית של ההורים. ילד שרואה את ההורה, שהוא לא מוכן לשמוע לא בטלוויזיה ולא בשום מקום אחר, לא מוכן לשמוע מילים שהן לא נקיות. והוא שומר על עצמו, שומר על קדושת העיניים, שומר על הדיבור, מכבד את הזולת, מחמיא לאימא. הורים שרוצים שהילדים שלהם יהיו מאושרים בזוגיות, שיחמיאו אחד לשני ליד הילדים. אם דואגים לילדים בעוד 10-15 שנים כשהם יתחתנו, שיהיה להם טוב בחיים, כשהאבא מחמיא לאמא ליד הילדים, האמא מחמיאה לאבא, הילדים רואים דוגמה של אחדות, של אהבה, הם יודעים שכך, כך הורים חיים. זוהי זוגיות, זוהי זוגיות נכונה, מעתיקים לעצמם. הדוגמה האישית היא בסיסית מאוד בעניין הזה של החינוך ילדים, וזה כי האדם עץ השדה. כמו שהעץ, כך יצאו הפירות שלו. אבל הורים לא יכולים לומר, אני אעשה שטויות, אבל אני רוצה שהילדים שלי יתנהגו כמו שצריך. אני מדבר מילים לא נקיות, אבל אם הילד יגיד מילה לא נקייה, הוא ינזוף בו. אתה לא יכול לעבוד על הילד. הילדים יש להם גם אנטנות, אי אפשר לעבוד עליהם. יש להם חיישנים, קולטים בדיוק מי ההורים שלהם. כמה שינסו בסתר להיות כך ובגלוי אחרת, הילדים יודעים טוב מאוד וחווים ומרגישים. אני גם שומע את זה לפעמים בשיחות עם צעירים, נערים. אפילו ילדים קטנים כבר מרגישים. לכן מרכיב בסיסי בדור הבא שלנו, שאנחנו נהיה מתוקנים, שאנחנו נהיה טובים, זה יסוד של האדם עץ השדה. בנושא של עבודת המידות, חשוב להוסיף עוד פרט. לעתים ישנה הרגשה של להניח תפילין, אנחנו צריכים, כי כתוב בתורה, להניח תפילין, לשמור שבת, לעשות חסד, צדקה, אלה פסוקים בתורה. אבל להשתנות, שלא לכעוס, להיות רגוע, להיות שמח, לכאורה יש תחושה שאם אני רוצה אעשה, אם לא, לא, זה נראה כאילו איזה הידור או חסידות. והאמת היא שזה לא כך. הרמח"ל בהקדמתו למסילת ישרים כותב שבפסוק והלכת בדרכיו, מביא את הפסוק המלא, שרצון השם שאנחנו נהיה מתוקנים באישיות שלנו, מתוקנים במידות שלנו, שזה חלק מעבודת השם, שזה סוג של מחויבות, בפרט בדברים שיש עליהם מצוות מהתורה, כמו ביקור החולים, כבוד הזקן, כיבוד הורים, מחויבות בזוגיות, כל אלה דברים שאנחנו מחויבים מעיקר הדין. כל אדם צריך לשאול את עצמו, מתי הוא קיים מצוות ביקור חולים לאחרונה? יש בבתי אבות אנשים מבוגרים שכל כך מייחלים שרק יבוא מישהו וידבר איתם. צאצאיהם ודאי חייבים, אבל אפילו מי שלא צאצאיהם, יודעים שיש אנשים גלמודים ובודדים ואפשר ללכת, לבקר, לשבת איתם. אדם שגר קרוב לבית חולים או גר קרוב לבית אבות, ימצא לעצמו את הזמן של ההתנדבות, של החסד, של העשייה, של הנתינה, שלא על מנת לקבל פרס, יש בזה גם מעיקר הדין וגם זה תורם לאדם עצמו. היה מעשה בירושלים, יהודי שהוא טוען רבני, ציבור יודע, יש עורך דין שבתי משפט רגילים ויש טוען רבני שהוא בבתי דין, כשיש ויכוח בין איש לאישה אז הוא מייצג בבתי דין, כלומר הוא על פי התורה, סוג של עורך דין על פי התורה, נקרא טוען רבני. הלך ברחובות ירושלים, ראה שלט על מרפסת, דירה למכירה עם מספר טלפון, אמר אני כבר כאן, אלה.
עלה יהודי מבוגר, זקן, גר בדירה, פתח את הדלת, לא ראיתי דירה למחירה, אפשר, בבקשה, תיכנס. הכין שתי כוסותי, ישב, אמר, לפני שנדבר על הדירה, ככה בעל הבית אומר לו, תספר לי קצת על עצמך. מספר לו, אני טוען רבני, גר ככה, אני שואל אותו, איפה היית בחיים? מספר לו. הוא שואל מהדרך ארץ על הזקן ואתה מה, והזקן מספר לו על עצמו. אחרי חצי שעה הגיעו לסיפור של הדירה. קצת טעמו משהו, שתו. ואז הוא שואל אותו, אפשר לראות את הדירה? אמר לו, בבקשה. עשה לו סיור בכל הדירה, ראה את כל החדרים. בכמה אתה מוכר את הדירה? אמר לו, 2 מיליון שקלים. 2 מיליון, הגזמת. דירה כזו, מיליון עוד סביר. 2 מיליון, זה מחיר לא הגיוני, אף אחד לא מוכר. אמר לו, זה מה שאני רוצה. אתה רוצה, רוצה, לא רוצה, לא. אמר לו, לא, מחיר כזה אין מה לדבר. טוב, תודה, שלום, הלך. חלפו שנתיים, עבר שם, בורא עדיין את השלד דירה למחירה. אמר לעצמו, הוא ודאי שהוא לא ימכור. מן הסתם, אחרי שנתיים הוא הוריד את המחיר. חי בדמיונות. עכשיו הוא מבין שזה לא מעשי. עלה, דופק בדלת, בעל הבית פותח, שלום, דירה למחירה, כן, בבקשה, תיכנס. מכין שתי כוסות, יושבים, מדברים. ואז הוא שואל אותו, מה המחיר של הדירה? אמר לו, 2 מיליון שקלים. אמר לו, אתה כבר שנתיים מנסה למכור, אתה יודע, זה לא הולך. אף אחד לא יקנה במחיר כזה. המחירים עלו, נגיד עוד 100, עוד 200 אלף שקל מאז, אבל 2 מיליון? אני כבר הייתי כאן. אמר לו, טוב, אם היית כאן, אז אני אומר לך את האמת, אני בכלל לא מתכוון למכור. אז מה אתה עושה? הוא אומר, אני שנים ראיתי שאני לבד, אף אחד לא בא לבקר. דירה למחירה, אנשים באים, יושב על כוס תה, שומע, מדבר, עושים טיול בבית, אחרי זה הולכים, נפרדים וזהו, מה יש לי למכור את הדירה? אני צריך. זה מעשה שהיה. אבל הסיפור לא נגמר. היהודי הזה, תלמיד חכם, אמר לעצמו, מעניין אם על פי ההלכה מותר לו לעשות דבר כזה. הוא לא הולך להעיר לו, אבל סתם לברר את ההלכה. הרי יש הלכה בדיני ממונות, אדם שנכנס לחנות והוא לא מתכוון לקנות, נניח חנות כלי כסף, הוא לא מתכוון לקנות כלי כסף, הוא יקנה פמוטים פשוטים. פמוטים מכסף דבר, אבל זה, הוא אוהב לראות, מסקרן אותו. אז הוא רוצה להיכנס ולשאול את המוכר כמה זה עולה וכמה זה עולה. אין שום סיכוי שהוא יקנה. על פי ההלכה אסור לו לעשות את זה. אתה רוצה להיכנס, תסתובב, תטייל, אין בעיה. אבל לשאול את המוכר כמה זה, אתה סתם מטריח אותו. אתה עובד עליו, הוא חושב שאם אתה שואל, אתה מתכוון לקנות. זו הלכה שאם יש סיכוי שתקנה, אפילו סיכוי קלוש, מותר. אבל אם הסיכוי הוא אפס, כלומר זה 100% שאתה לא קונה, אסור לשאול סתם כמה זה עולה וכמה זה עולה. אז אם כך, על פי דיני, הוא למד דיני ממונות, הוא טוען רבני. אמר לעצמו, מן הסתם זה אסור. בכל זאת, ניגש ושאל, נדמה לי שאמרו את הרב אלישיב, סיפר לו את הסיפור, ושאל אותו, האם מותר לזקן לעשות דבר כזה? היה ברור לו שהתשובה תהיה שאסור. הרב אמר לו, מותר. איך מותר? וזה נגד ההלכה. הוא עבד עליי. אמר לו, כולנו על פי ההלכה מחויבים לבקר אותו. ואם אנחנו לא עושים מה שאנחנו חייבים, מותר לו להשתמש בתרגילים כדי להביא אותנו לקיים את מה שאנחנו חייבים. כך זה יסוד גדול עד כדי כך על פי ההלכה. כמה צריך ללמוד מזה, להיות תמיד רגישים, לפעמים מדובר בשכן, לפעמים מדובר בקרוב משפחה, להיות רגישים לזולת, וכשהאדם רגיש לזולת, בונה את האישיות של עצמו, גם מגיע בצורה כזו לשלמות האמיתית שלו עצמו. דווקא השבירה הזו, השינוי, זה מה שמביא את האדם לשלמות שלו. שאלו כאן לגבי העניין של הבראשית, מדוע התורה מתחילה באות ב', אם האות א' מייצגת את אלוקים, מדוע התורה מתחילה באות ב'? במדרש כתוב שהאות ב', הרי ב' מלשון בית, האות ב' מייצגת את הבריאה, את החיבור של פרטים. ב' זה 2, זה חיבור. א' זה 1, זה הקדוש ברוך הוא שהוא 1. באיזו אות 10 הדיברות מתחילים? האות א'. אנוכי השם אלוקיך, כי פה אלוקים מדבר על עצמו, אנוכי השם אלוקיך. מה שאין כן, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, פרשה שעוסקת בבריאת העולם, היא מתחילה באות ב', כי שם הפרשה עוסקת בבריאת העולם. כשלמדנו, מי שזוכר, בשיעורים הראשונים, יש ברוך השם כאן ציבור
ליווה אותנו לאורך כל הדרך, מהאותיות הראשונות ועד עכשיו. אז מי שזוכר, כשדיברנו על אותיות א' ב', ראינו שהאות ב' צורתה גג, מבנה של בית, איך בית עשו? יש לו גג, קירות, רצפה, יסוד שהוא, היסוד תמיד רחב יותר מהגג, יוצקים את היסודות, הם יותר רחבים. ופתחים, זה בעצם מה שיש בבית, תקרה, קירות, פתחים ויסוד. גם האות ב', יש בה יסוד שהוא רחב יותר מהגג, קיר שמייצג את הקירות, תקרה ופתח. זה בעצם האות ב' מלשון בית. רק שאלנו אז, מדוע היסוד לא בולט לצדדים באופן שווה? כשבונים בית, היסוד תמיד רחב יותר לשני הצדדים. כאן רואים שהיסוד בולט לצד אחד ולא לצד השני, כאילו הזיזו אותו. מדוע זה כך? המדרש אומר, וזה מתחבר לנקודה שהעלית, המדרש אומר שאת האלוקים אנחנו לא רואים. לא יראני האדם וחי. זה גם הגיוני, אפילו בעולם שלנו לא רואים רוח. כי כדי לראות צריך שגלי אור יפגעו בחומר ויחזרו לעין. אבל אם אין חומר, גלי האור לא פוגעים בו וחוזרים. לכן אי אפשר לראות רוח. כי גלי האור לא יכולים לפגוע ולחזור. זה עניין פשוט. יש מין סקאלה כזו של, של יכולת הראייה, אז אנחנו רואים רק מכאן ועד כאן, מתוך טבלת ענק, אנחנו רואים רק מהאינפרה אדום עד האולטרה סגול, מאוד קצר, אבל לפני ואחרי כל הגלים, כל התדרים, אנחנו מוגבלים בראייה. כמה שחושבים שאנחנו חשובים וגדולים, אנחנו מוגבלים. אפילו בעולם שלנו, קל וחומר שלא נוכל לראות את האלוקים שברא את הכל. בכל זאת בא אדם ואומר, אבל איך הראה את אלוקים? איך ידע שהוא קיים? האות ב' מלמדת אותו, שם לשון חזל במדרש, כששואלים את הבריאה, שזוהי האות ב' שמייצגת את הבריאה, מי ברא אותך? מרמזת בזנבה לכיוון של מי? א', האות שלפניה, הוא ברא אותי, אלופו של עולם. לכן הבליטה לשם, מה הכוונה בדברי חזל? כשהאדם מסתכל בבריאה, מהבריאה, הבריאה מעידה שיש בורא. אותו עצמו אתה לא יכול לראות, אבל מהבריאה אפשר לדעת שיש בורא, מבשרי יחזה אלוה, כמו שכתוב בפסוק, השמיים מספרים כבוד אל, מעשה ידיו מגיד הרקיע, אין עומר ואין דברים, בלי נשמע קולם. השמיים מספרים, מישהו שמע אותם מדברים? אז הפסוק אומר, אין עומר ובלי שהם ידברו, אתה מסתכל עליהם, הם מדברים איתך, מראים לך את העניין של הבורא. רק מהבריאה אנחנו יודעים שיש בורא, אבל מה שמו אי אפשר לדעת מהבריאה. זה שאין לו הורים, אין לו ילדים, אין לו אחים, אי אפשר לדעת את זה מהבריאה. את כל הפרטים האלה אנחנו יודעים מהספר שהוא נתן לאנושות במעמד הר סיני, שם הוא מספר על עצמו פרטים, מה הם שמותיו, מהי תכלית הבריאה, בשמה הוא עשה את כל זה. הוא אומר, אני ראשון ואני אחרון, מבלעדיי אין אלוהים. אז גם יודעים עליו את כל הפרטים שאנחנו צריכים לדעת עוד אותם. נסיים בברכה שהשם ממלא משאלות לב כולם, לטובה ולברכה, שנזכה כולנו להגיע לשלמות הרוחנית הראויה, בשבירת המידות, בתיקון המעשים, אמן ואמן.